לו לדרך, עומר אסטרון עם כדור הביניים, אנחנו והקבוצות. אוי זו טיפו. מתחילים. לא תהיה. צליות. בר איבוד כדור של ניב בשגב ואוונס ינצל את זה לשתיים הראשונות של ירושלים בקלות. גם זה קורה. במשגב שפתח מול הפועל חולון מקבל את תמיר בלט מולו. דאו דגן יבזורי מיעט לפתוח העונה בחמישייה של אלפסי, גם של גורקה. בני משגב, יבזורי נעל החסימה, נס כבר פנימה לתוך הצבע. זריקה ראשונה מחוץ לקשת של נעריה, הולכת פנימה. ובכלל הקבוצה הזאת מבחינת הזריקות והאחוזים מחוץ לקשת בחודשיים האחרונים זה עולם אחר. כששחקנים חוזרים לעמדות שלהם ויש לך כלייה מפחידה כמו יבזורי וטרי אלן, אז זה סיפור הריווח. צד השני ליאור אליהו עם הנגיעה הראשונה שלו בכדור, הזריקה הראשונה שלו במשחק, והיא הולכת פנימה די בקלות. משגב. שוב אלן. יופי של מסירה, ויש עבירה, ויש נקודות, גם בזכותו של מייק הנרי, ושני הווינגים של אלפסי פותחים מצוין. קל מדי. משחק המעבר שרוב הכדורסל הישראלי משחק, פיק אנד רול מצד לצד, בטלר ניסה למנוע את הכדור מהנרי, חיתוך לסל, אף אחד לא עוזר, כולם עם הגב לכדור, סל קל, אפרופו האינטנסיביות של הכדורסל הספרדי מול הכדורסל הישראלי, אם אנחנו משליחים את זה למשחק האחרון של יום רביעי. לאחרון ולבא. בא אני מעריך שירושלים יבואו כבר אחרת. 6-4 מהיר לזכות הקבוצה בלבן, מה עושים האדומים? פלדינג עם החדירה, אליהו מחזיר לו. 7 לזרוק בהתקפה של ירושלים, בטלר על קו הבסיס, קצר, כדור חוזר של אלן, מרים את הראש. יש לו את גריפין שם בפתוח, מעדיף לידו את יבזורי עם החדירה והפלוטר בחוץ. כדור אצל בלט. פנוי מאזור קו העונשין, אבל אמרי עם ידיים ארוכות, אליהו על הריבאונד, פלדין לשלשה הראשונה של הפועל ירושלים, וגם היא נכנסת. פלדין אוהב פה את הסלים, זה אנחנו כבר אמרנו. הסל בצד השני. זה נכון, האמת. האולם הזה, אתה יודע מה, אני מאוד אוהב אותו, נהדר, ומואר כזה גדול. קהל יושב מסביב, תענוג לשחק פה. עד עכשיו... קבוצה כמעט נקי מטעויות, נקי כמעט מהחטאות, כולל השלשה הזו של גריפין, וזה יש לו בזמן האחרון. הוא היה בליגה הגדולה שם, הוא לא יכול לסק בליגה כ-5, הוא 4 לכיווי 3, פורוורד אתלטי, אנחנו זוכרים אותו מהקדנציות שלו בגלבוע ובאילת. ועכשיו בלט מאבד כדור, הנרי משאיר אותו מאחורה וילך כל הדרך! איזו פתיחה לנעריה, עודד קטש והקבוצה שלו סופקים 11 נקודות בשתי דקות וחצי. שים לבק לציבותי, אלן על פלדין, יבזורי על בטלר. איך הקהל אוהב פה את הפתיחה הזו של הלבנים? מה עושים האדומים? נותנים לאליהו. קרוב אל הסל, מעדיף מסירה לאוונס. עבירה של יבזורי שם בדרך. ליאור אליהו בדרך כלל עושה נקודות ממהלך כזה. אתה יודע שאתה עוצר את תמיר בלט, אז הפועל ירושלים בבעיה. ראינו כל מיני דרכים לעצור אותו. אילת בחילופים, גלבוע עם וויטינגטון עליו, גם פה אקטיביות, לחץ, אגרסיביות, להסתיר לו. הוא המבטיח למשחק של הפועל ירושלים. כמו שכבר אמרת לי פעם, גארד גדול עושה לו חיים קשים. אז עכשיו בלט נותן כדור לא טוב, משגב חוטף אותו, מתפרץ בצד השני, זה שניים ושניים, אנרי מול בלט, לא דורס שם את כולם ומוסר לפלדין. אבל בדרך חברה של תמיר, כך על פי רותם קוזה. הנה פה אנחנו רואים עוד איזה שהוא איבוד, קצת איבד את הביטחון, בדרך כלל הוא מרים את הכלייה הזאת, גם בטלר אולי היה חופשי. בואו תראה, סיפור העבירה היא נשרקה גם מאוחר, ואני חושב שאחרי שאין להתבלבל דווקא. משגב, עם החדירה. גריפין, עם ההטעיה, הנרי, משגב פנוי, קצר, פנוי מדי, יש שיאמרו. הנה פלדין הוא הקלעי הבולט של הפועל ירושלים העונה, הוריד את זה לבטלר, מרגיש בנוח מול משגב, בלט, כדור טוב לליאור אליהו! ליאור אליהו פותח את המשחק הזה, בטח התקפית,
עם המון אנרגיות וחיות. אז הכל התחיל מפוסטה במשחק המעבר בטלר על מסגב, הכדור זז מסביב, וליאור אליהו תולש את הכדור, מנצל הגנה, הצלה, זה ליאור אליהו שראינו מעל עשור בכדורסל הישראלי. בדיוק, בדיוק זה. וגריפין עשה עליו עבירה מוקדמת, אקטור שוטינג כמובן ברור, אליהו מהקו, אין לו את זה, וראית את הנרי איזה ריבאום, חטף את זה מעל בטלר, ומחייר אליו. אז הנה הנרי, 11-9 נעריה, נסגב, הנרי מרים מיד השלשה, בלי להסס, ארבול שני כבר מחוץ לקשת הלבנים, אליהו, מרים את הראש, פלטינג שם ברחום, עכשיו בלט. בטלר מהפינה, בטלר מהפינה, כמה שהוא אוהב את הזריקות האלה משם, בטלר. וכמה בהיעדרו של קריס ג'ונסון הוא חשוב למערך של הפועל ירושלים, גם באירופה. נחלט. גריפין מתחת לסל, עולה גבוה מול אורוונס, מגלגל את הכדור הזה דרך הטבעת, והולך אל הקו. מישהו בא לשחק הערב? מה זה בא? דווקא את ג'וש אורוונס שיכול לשמור ולסוס ברגליים ו... אבל תראה, הגוף שלו יותר חזק מג'וש, הוא לקח אותו בדיוק לנקודה שג'וש, איך אומרים, בצרות. ראינו את זה גם מול טנריפה, מול קולטון אייברסון, משהו בפיזיות שם לא מספיק חזק. מקו העונשין גם גריפין מראה שאפשר להחליט כמו אליהו בצד השני, אנחנו עם נקודה יתרון לנהריה. פלדין, אליהו שוב פנוי שם על האותיות, הנרי נדבק אליו, אליהו רוצה לבד, עטיה עוד אחת, איזה ליאור אליהו, איזו פתיחה לליאור אליהו. תגיד, אפשר לחזור על עוד שאלה? מישהו בא לשחק היום? שש נקודות, שלוש משלוש, באסרטיביות, בשפת גוף, בכל מה שאנחנו אוהבים אצל שחקן. יבזורי, חצי מרחק, ביד אחת, קצר אליהו על הריבאונד, הנה פלדין. רץ קדימה ג'יימס פלדין, לבד, באלגנטיות מניח. גריפין פחד לעשות עוד עבירה, אבל לפחות היה צריך להקשות עליו, לקפוץ, לנסות לחסום. שאלה אם עובדת יפה, גריפין. יאו יבזורי, גריפין מול אליהו. לקח אותו לסל, צעד וחצי, איזה תשן, כמה איכויות לגריפין. וגריפין עולה לראש רשימת הקלעים של שתי הקבוצות עם שבע, וגם הוא ללא החטאה. הלך ליד ימין שלו, יצר את המגע עם ליאור, שעה באוויר. יופי אליהו לאורוונס שמחזיר לליאור, אבל ליאור חצי מטר מחוץ למגרש. הם מחפשים אחד את השני, אבל כל התקפה. ליאור מחפש למסור, פעם ראשונה. פעם שנייה, הוא ותומאס זה שילוב קטלני, אנחנו מכירים את זה בליגה. הופ, אח שלי, אני בחוץ. חילוף כפול אצל עוד קטש, ליאור אליהו ואורוונס. יורדים לספסל, אמר סטודמאייר וקונגר על המגרש, אתה יודע, לרגע אמרתי, תראה, איפה החוק הרוסי פה? אמר הוא ישראלי, כל דבר בעניין. הנרי! וואו, וואו, מי עוצר את הנרי? אף אחד! התקופה הלא טובה של נהריה קרתה שהנרי לא היה טוב. כל מיני סיבות, קרופורד לא שחק בעמדה שלו. חזרו לעמדה לריווח, תראה איזה יכולות. ריחוף שני מבית היוצר של הנרי וסטודמאייר בצד השני. פיק אנד רול נהדר עם בלאט. פיק אנד רול ובחזרה, נכון. יוצר את המרווח, נותן לו את הכדור בדיוק במקום. מי שומר בירושלים, אף אחד, אבל יבזורי לא מצליח להעניש. טוען לעבירה, אין שריקה, יש את בלאט בצד השני. חותך קונגר, בלאט רוצה לבד חזק מדי. ריבאונד, הנרי. פאטר יורד מהר להגנה, כבר מתייצב, אבל אמרה מקבל את פני הנרי. עוד מארבע דקות לסיום הרבע. עבירה, נעל שם יפה גריפין את פלדין על הגב. לא צריך לתת המון קרדיט פה להנרי. נכון. לא התפתה לקחת את אמרה, חיכה בדיוק להבין שיש מיסמאץ', כי אם אמרה איתו, אז גריפין צריך לרדת עם מישהו אחר. נעל במרכז הצבע. עוד חילוף כפול אצל קטש. עכשיו חילופים גם אצל נהריה, יפתח זיף, במקומו של יבזורי. בירושלים בראון וטימור על הפרקט, למעשה חוץ מפלדין, כבר ארבעה מחליפים מהחמישייה אצל קטש. אנחנו יודעים שהוא יחלק היום דקות, לא יעמיס על אף אחד באופן ספציפי יותר מדי. אובר דה לימיט כבר ירושלים, זה מבחינת עבירות, ונהריה של שתיים לתת כדור שלה, אצל גריפין, מול סטודמאייר. יושב פעמיים גריפין, פנימה החוצה, קשה לו מול אמריה, אבל זה סוף שעון. ואין לו ברירה אלא לחדור ולזרוק מחצי מרחק מפתח זיו. יש לו את זה. את זה יש לו, את הפול-אפ ג'אמפ-שוט הזה מיד ימין דווקא. לזור קו העונשין, אוהב את האלבו שם.
והנה היתרון חוזר לנהריה. סטודמייר. פלדין. ג'ייקובן בראון. 20 נקודות היו לו מול תנריפה ביום רביעי. פרטימור לזריקה הראשונה שלו הערב. וגם היא נכנסת מחוץ לקשת. נשמע, יש לנו פה סקור. אתה יודע, עוד לא 7 דקות של משחק, יש לנו פה תוצאה נאה של רבע. בצורת המשחק של הפועל ירושלים, שברטימור מקבל תלויות פתוחות, הוא חייב לקבור אותן, כי גם חודש המאמן רוצה ממנו לזרוק, אבל זה לא המשחק הטיפוסי של ברטימור, הקליעה מבחוץ. עברה של קונגר, תשלח שחקן נהריאני לקו העונשין, אנחנו שולחים אתכם לבחור שחקן מצטיין להתמודדות הזאת, אלה הפרטים, בסוף אפשר לזכות בשובר למגוון רשתות מתנה. בסדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. הרכש הנוצץ הגיע לישראל. הייסנס מובייל. מובילים, מועילים, יעילים, פעילים, ניהול תיקי השקעות. שמעתם את הקרוז מכריז לכל ג'יות הקהל על שובו של הקאמבק. אנטוני ברבר על המגרש, הקהל זוכר אותו מלפני שנה, אוהב אותו, ורוצה לראות ממנו גם יכולות. איגור נסטרנקו, גם הוא על הפרקט. איתן גריפין, משחק קודם, 8 נקודות. לחפש שוויון בזריקה הבאה. זה הזמן מבחינת הרקל פאסי לעשות את ההתאמות, כי יש את אמרה וג'וש אורנס ביחד. זה גם נותן לנסטרנקו וגריפין את האופציה לשחק ביחד. בחוץ, פעם שנייה כבר שהוא מחכים מנקה בערב. בראון, מחצי מרחק. לא טוב, אמר אותו דמייר. כדור שלא נוגע בזרוע של הסל. בכדור לבן. יפתח זיו, מוביל את ההתקפות עכשיו של נהריה, יעזור לו ברבר, תכף נראה איך זה מתבצע. בינתיים אלן על ספסל המחליפים, יחזור לכשיתאפשר. הנה ברבר, כבר חודר לסל, עושה את ההטעיה, מוציא החוצה לזיו. סוף שעון, ארבע לזרוק, יפתח זיו. יפתח זיו, צריך לזרוק, שנייה האחרונה זורק בזמן עקום. ריבאונד של אורנס, והנה קונגר. תהיית על הכדור, גריפין עושה פה עבירה ברורה ומיותרת כל כך. רגיל. רחוק מן הסעד, לא קשור לכלום. שנייה שלו. כל כך מיותר. האינסטינקט הזה לעצור פאסברג, אבל לא הייתה שום סיבה, היית חזה מול חזה. שב בהגנה, עקב אותו שנייה, תן לכולם את הזמן להגיע להגנה. עבירה לא חכמה בלשון המעטה. אזורי. ג'ייקובן בראון בפינה, קונגר, מרים ומדייק. לפועל ירושלים מחוץ לקשת, 4-5. 4 זה גם ההפרש שלה, 2 דקות לסיום הרבע הראשון. אזורית 2-3, לא יכול להיות, לא, אתה לא יכול לקבל קליעה כזו קלה מהפינה. הנה ברבר תחת הסל, לא יכול לזרוק. אלן, נותן לו לפינה. ברבר, סוף שעון, תאלתר. תאלתר זריקה מקילומטר. לא מדויקת, קודם מהר על הריבאונד. ג'ייקובן בראון דוחף את הכדור הזה מול הנרי. סירה שחשב שאלן לא צופה אותה, אבל אלן מסתובב בזמן. ברבר, חכה לטריילרים. לא חכה לאף אחד. ונקודות ראשונות, כמו שצריך. דרך יותר טובה להיכנס למשחק, במשחק המעבר, לחדור. הכי טוב. שתיים יופי של ירושלים, ג'ייקובן בראון בתוך כל היער, משאיר לאמרה, מה זה? ארבול בזווית מינוס 20. אנטוני ברבר מתרקש ועובר את ברטימור, אבל מחטיא עליה. סטודמייר על הריבאונד, שני לבנים על הפקט. יתרון מספרי לאדומים, עושה את הדבר הנכון. זאת עבירה חכמה של נסטרנקו. ראית איזה כמות של כישרון יש בסגסור, בחזרה, ללכת לתוך הצבע למגע. אבל העבירה של נסטרנקו, עבירה חכמה, היא עדיין עבירה שיש לתת, ויוצרת מפרצת. מגיש את היד, לא מפחד.
מחזיק אותו. פחות מדקה לסיום הרבע הראשון. עוד חילוף של קטש, בטלר חוזר. אורנס יושב. אז הנה גרעין ירושלמי שאמר חורף, לא חשוב, נסיעה ארוכה, אבל קטן עלינו. ניסה לתמוך ונעודד, יש פה איזה 50-100 אדומים בינתיים. בטלר פנוי! פועל ירושלים צריכה לזרוק מחוץ לקשת. כל המשחק, אם היא תמשיך באחוזים שכאלה. טעות הגנתית והגנה של נהריה השאירה קליעה פתוחה. 5-6 מחוץ לקשת, ירושלים. זיו. עם החדירה, נסטרנקו היה פנוי, מקפל יפה תחת הסל, ואלה שתי נקודות, כי הכדור פגש קודם את הלוח. חזר מהלוח! טוב, בוא נראה את השלשה של בטלר, איך הוא קיבל את זה, אנחנו עוברים מישהו בפינה, בואו יפתח זיו, לוקח עמוק מאוד, אם יש איזו צורה של טריפל סוויט, של איזושהי רוטציה, עזבו את בטלר. גם שהוא היה פנוי. שניות אחרונות של רבע, פה לושנה בפלוס 3, עוד 15 לסיומו. קטע של 3 שניות בין השעונים, ג'קובן בראון מול נסטרנקו תקוע. בפינה, בטלר. רוצה עוד שלשה. קצר, ריבאון, נהריה. שתי שניות, הנרי, כמעט 150, הנרי! שמאלה מדי, והרבע הראשון מאחורינו. סקור גבוה, קצב טוב, 27 ירושלים, 24. עירוני, נהריה, אין תלונות. פנרבחצ'ה, מכבי תל אביב, שישי, שידור ישיר בערוץ הספורט. לכל שאלה תשובה. היכנסו לעמוד האינסטגרם של ערוץ הספורט, פיתרו את החידה היומית ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? אסיקס. קולקציית קיץ 2019. אסיקס. תמיד מנצחים, כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. כי הספורטאז' החדש, ה-SUV הנמכר ביותר בישראל, מ-145,900 שקלים. יש! ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. יש לכם אימון היום? אל תוותרו. על הטעם, מולר אקטיב, יוגורט מואשר בחלבון, בטעמים נפלאים. אתה אמנם אוהב למסור, אבל אתה מרגיש שאתה מחפש יותר את החברים מאשר את הסל? לא, אני, תראה, יש דברים, יש מסגרת קבוצתית ויש תוכנית קבוצתית. אני מתאים את עצמי למה שאומרים לי לעשות. יכול להיות שבווריאציה אחרת הייתי עושה דברים אחרים, אבל אני עושה מה שמבקשים לי לעשות. מה אמרתי? שזה ליאור אליהו שראינו לפני כמה שנים שאנחנו רגילים לראות? אז הוא גם הכתיל לי עונשין כמו שאנחנו רגילים לראות, ולמענה בקדרגים, תתחיל לקלוע גם עונשין, אבל עזוב. ליאור אליהו, חוכמת משחק, יודע למסור, אוהב למסור, כיף לשחק איתו. בין 33, עונה שישית שלו, כבר במדים של ירושלים, אנחנו קופצים אלייך מירב ליטקין. לא זכור לי שאפילו עצרנו אותם פעם אחת, זה מה כשאריק אלפסי אומר לשחקנים שלו בין הרבעים, הם חודרים לסל בקלות, מגבלים לזריקות פתוחות, בהתקפה רוצה שהשחקנים שלו יסחקו יותר מהם. תודה מירב. ההגנה שלו, התקפה שלו עובדת לא רע, בהגנה לחטוף 27 נקודות, אני מניח שגם הוא מאמר או מאמין שהאחוזים לפחות מחוץ לקשת של ירושלים התיישרו, אבל קשה לבנות על זה, וצריך לומר, מתוך 5 השלשות, איזה 3 או 4 היו פנויות לגמרי. ההובלה עברה מקבוצה לקבוצה 13 פעמים במהלך הרבע הראשון. הכל פתוח כאן. עודד קטש מסתיר לי חצי מגרש, אבל מתמודד עם זה כשאנחנו רואים את ג'קובן בראון מוריד למטה לסטודמאייר, עושה את הסיבוב המערה. בורח. עוד פעם, זה לא שאמר לא יכול לסק משם, ראינו מהלכים שהוא עושה, גם העונה, יותר מאשר בעונה הקודמת שהוא שחק. אבל אני חושב שתפיסות עמוקות במרכז הצבע באיזושהי תנועה. אוקיי. ברבר. מול ברטימו. סטרנקו בצבע מוציא החוצה לאלן פנוי. איזה יופי של כדורסל, וסחטן על סטרנקו.
מצפים שהפועל ירושלים ירימו את רמת ההגנה קצת. הם הולכים לפגוש יריבה ביום רביעי, שנגדה אותם שיעור מעלף באגרסיביות, ומה זו הגנה. ותראה מה זה, את ברבר ספידומטר! מקבל את הדחיפה קטנה בגב, שכבר היה לו את היתרון של החצי מטר, והולך גם לזרוק. אחד עשה? עבר מ... נתן קריק דאון פה, אה? מה זה קריק דאון? נגיעה קלה בעלייה לגב. הגעת שקצת מוטרד, טבע הדברים. אז הרבע השני נפתח עם 6-0 מהיר של נהריה, וממינוס 3 לפלוס 3. ירושלים עם ג'ייקובן בראון, שעוד לא ממש נכנס לעניינים, עד עכשיו ראינו החטאות שלו ואיבוד כדור שלו. ברטימור ל-3. גם זו זריקה יחסית בנויה. צבירת השלשות במשחק הזה באופן כללי מרשימה במיוחד, אנחנו כבר עם 9 כאלה שנכנסו. פתח זיו לוחץ את בראון, אבל כל החבר'ה באזורית, וחושפים את הפינות לקליות פתוחות. הנרי, קבל לו דנק! יש לו 3 דנקים במשחק הזה, אותו דבר כולם. והיה גם סל כזה של טנריף השבוע, מאנטוב בכדרור, שמזמין חילוף, וראית את חוסר התקשורת בין בטלר לקונגר. הנה החטאה מחוץ לקשת של ירושלים, ג'ייקובן בראון, אבל תימור רוצה את השלישית שלו, גם זאת בחוץ, נסטרי כל הריבאונד, יוצא קדימה ברבר, רואה מולו המון אדומים. משאיר את זה להנרי שדרך שם על הקו, כך על פי אסטרון, שיותר קרוב מכולם. בואו תראו רגע את האקשן הזה. הנרי אותו בנקי, הנה הוא מגיע, שים לרוב, הולך, מקדרר, בטלר מולו. השחקן שברטימור חותר, זה חילוף אוטומט, זו הגנה, צלה, לא מתואמת, לא מדברים. נעלם לי בטלר פה, פתאום בפריים. צריך להצמד אליו, לא... לא חשב על זה יותר מדי. ירושלים רוצה שוויון, אולי יתרון, צריכה נקודות בשביל העניין הזה. עם בראון! יש לו אקטוב שומי! זורם עם גיא סימני, כן, אקטוב שוטינג היה. זה בחוקה החדשה, בלי שאלה. ונמרח קצת, חילוף, תודה. הכדור ג'יאג'יה על הטבעת, עד שנכנס. אבל חוקי לגמרי. והוא ללמדך את השחקנים, משמע את שריקה, תמשיכו לשמור כדי למנוע את הסל. עוד תמשיכו להתקיף כדי להשיג את הסל. הוא להתקיף, ראית בגלל שלט כמו שאמרת, שלט בגוף, שלט בגוף. שוויון 32. גו, 1. ג'ייקובן בראון על קו העונשין, קו העונשין יציב באופן כללי. שתי קליות עונשין של מבוא לעונה. כן, זה בארנה מול תנריף. יש לומר תנריפה. תנריפה, והפועל ירושלים באזורית, שניים מקדימה, 3 מאחור. כן, כדי שנפתח זיו עם הנרי, עם אלן, עם בנלטית, שנכנס לשחק, ועם אנטון מברבר. בראון על הספסל, יחד עם קונגר ואליהו. קטע שרוצה את בטלר, משיב אותו לידינו על הספסל המחליפים. ברבר, בפינה הנרי, מרים שלשה, מדויק. חוקים פשוטים אבל, של... אבל ראינו את אותו דבר בצד השני, את אותם תחלואים. וצעקו פה מהספסל אוברלואוד, המסע לכיוון אחד, יש שלב שאתה עובר לאישית, ומישהו לא הלך איתו. תימור, בלט מחוץ לקשת, מכניס פנים עליה, סטודה מאייר מסתופף. מאייר יזרוק פעמיים מן הקו, עבירה היא של אלטית. ירושלים היו באזורית, יש חוקים, יש חוקי כיסוי וחוקי חיתוך. הנה, אתה רואה פה שחקן עובר, ג'וש אורנס לא צריך ללכת איתו כל הדרך, הוא יכול לשלוח אותו שהמרי יצא. אתה לא רוצה להוציא את המרי, וזה בסדר. אתה רוצה לשמור אותו במרכז הצבע, לך איתו כל הדרך. גם למעלה יכולה להיות איזו תחלופה, לזרוק את הגארד מלמעלה, שירד למטה. אז אתה אומר זו בעיה של חוסר תאום, או חוסר אינטליגנציה של כל אחד מהם בעניין הזה? גם וגם וגם. הבנתי. אמר סטודמאייר, 3 ריבאונדים יש לו, נקודה ראשונה גם. יורד לספסל, אמר בטלר אליהו חוזרים כי גם ברטימור ינוח.
יש לנו פה סקור מאוד גבוה, זה הרבה בזכות אחוזים טובים מחוץ לקשת של שתי הקבוצות. נהריה עם 50%, 4-8, ירושלים עם 60%, 6-10. ברבר. מתחזיב. ברבר מריץ את השלשה בעצמו. חזק מדי, פלדין על הריבה. אבל פעולה יפה של יפתח זיו, קיבץ את ההגנה וסידר לו מבט פתוח. בטלר לא יכול לעבור על קו הבסיס, נכנס לצבע, ויפתח זיו עורב וחוטף וסופג את הדחיפה הזאת. יפה. ובטלר עם כל הניסיון שלו היה צריך להרגיש שיפתח זיו שם בכדי להוציא את הכדור ישר החוצה, כי העזרה באה מצד חזק. תראה, אני מכיר את בטלר, גם מעול, הוא המשק פחות עם הכדור, זה היה יותר תנועה ללא כדור. פה, אתה יודע, בראון, פלדין משחקים ככה, אז גם הוא משחק ככה. זיו. שבע דקות להפסקה, הכדור מגיע לאלטית בתוך הצבע מול אוהן, סולג גבוה ומגלגל יפה את הכדור. איזה טאץ'. כן, אבל קל מדי, קל מדי. פיק אנד רול ראשון, נגד אזורית שמתחלפת לאישית, משאיר את בן אלטיד על ג'וש אורנס בתוך הצבע, והוא מקבל את הכדור עמוק מדי. פלדין אוהב ללכת ימינה, גם בתוך היער, אין לו נקודות. אלן שולח את אמרי, אבל לאליהו יש ידיים ארוכות, לא פחות. והנה אי אי תקשיב, אני עוד שנייה קם, מושך לו את הקאבר. תגיד, אחרי איבוד כדור וחטיפה זה מצדיק לי האייה? לא, להעיר פה את העסק, כי יש פה משהו בנהריה, לקחו ריבאונד, פרגינו, נתנו מסירה ארוכה. 1,100 צופים וצופות, עדיין הם מבסוטים ממה שהם רואים, חוץ מהאיבוד, איבוד הכדור השטותי הזה, ואם אנחנו מסתכלים על העמודה של האיבודים, נהריה, בסך הכל איבוד רביעי, ירושלים איבדה כבר שבעה. מגרד בראש של פאסי, הוא אומר, אני מוביל פה 3, אבל יכולתי להוביל פה יותר. ליאור אליהו. פלדין מכניס לאורן, תרד לזן. מרוויח זריקות עונשין. יעשה זאת אחרי שאנחנו נקרא לכם, לפרוס שחקן מצטיין. את הפרטים אתם מכירים, בסוף יש עובר למגוון רשתות. מתנת. המס הירוק נכנס לתוקף והמחירים עולים, תזמינו MGZS, מחיר מדהים. MG. בלו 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 בלו. בלו ויין, ביי בלו נאם. לוויתן, העתיד שלך, העתיד האנרגטי של ישראל. חפשו בגוגל, עבודה בלוויתן. מדייק בראשונה, אורנס פתח את המשחק הזה עם איזה טנק מהדהד בשניות הראשונות, מאז קצת נעלם, ועד רכה מהקו. זיו. שבע לזרוק לשון ה-24, אז אלן ממהר ומחטיא, והריבאונד אצל בלאט. פלדין גול הדרך, עבירה. תחזיב בא לבקש סליחה, גבול המסוכן היה פה. פלדין יוכל להעביר את היתרון שוב לצד הירושלמי. שלו בחוץ. אתה אומר נחכה לרבע השלישי של פלדין פה. איזה הצגה הוא נתן פה אז. שלשות, חדירות, 22 נקודות לבד היו לו ברבע השלישי ההוא. עכשיו הוא אחרי על שוויון, 37, 5:53 להפסקה. בוא נראה עכשיו נהריה, אנרי ביקש לצאת, ביקש דקה, וגריפין משתי עבירות נכנס, אבל בוא נראה רגע את ההרכב הלא מאוזן, כי אלן משחק עכשיו במספר 3. זיו. ל-3, יפתח זיו ימינה מדי, כדור זולג, החוצה הוא צריך להיזהר מהעבירה, נזהר. פלט יוצא קדימה, פלדין מסמן ברחוק, פלט רץ לכיוון שלו, משאיר לפלדין. בטלר מהפינה, אמרנו את זה כבר היום. בחוץ, אבל אליהו מתקן.
חלוקה לא טובה של יפתח זיו, הולידה איזה משחק מעבר עם ירידה לא מאורגנת להגנה, שחשפה את הקבוצה גם לרימות התקופה. משחק מושלם מהסדר של ליאור אליהו עם 4-4, אנחנו קוראים לכם, לא, שולחים אתכם, לנוח, על גבי מקבץ הודעות. השידור בחסות. עזריאלי, המכללה האקדמית להנדסה בירושלים. בואו ליום פתוח, יום שישי, 12 באפריל. גם לאבא שלי מגיעה הפנסיה של אלטשולר שחם. אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. ממשיכים בשגרת האימונים. סטילר, הדור הבא בהפחתת כאבי שרירים ומפרקים. אלטמן. Let the right begin. דגמי הונדה 2019, נחתו בישראל. מי מאיתנו שזוכר את המשחק נגד טנריף, זוכר פעם אחת גלגול קצר כזה של אמרה, והוא קיבל את גרסינו, סמול פורד, ששלח אותו, איך אומרים, לאלף אלפי. ופה ההגנה של ירושלים, רק אין מצב בכדורסל המודרני שגבוה מקבל את המתגלגל ונותן לו סל שכזה קל. כן, יכול להיות שגם זה מוסיף לסקור הגבוה שיש לנו עד עכשיו, הרכות משהו בתוך הצבע, ואנחנו רוצים לשמוע ממרב על מה דיבר אריק אלפסי בפסק הזמן. שוב מדבר על ההגנה שלהם, הבוער עליהם, בואו נשחק חכם, אי אפשר לתת להם גם לזרוק וגם להגיע לאופנסיב ריבאונד. מה שנכון, נכון. נחפש שוויון נהריה. ניב מסגב על הפרקט במקומו של יפתח זיו. יחד איתו יבזורי בעמדות הגארד. ריפין מול אליהו. קרוס אובר, זריקה מוזרה שלא הולכת בשום כיוון. קצת טכניקה היינו מצפים לראות בבידוד הזה, אלמנט של יותר כישרון ולא ללכת ליער. בלאטלר אוונס, תקוע. בטלר בפינה מרים. בטלר מדויק היום מחוץ לקשת, 9.3 מ-5 מן הטווח הזה. מה אלן חיפש שהכדור הגיע לג'וש אוונס בגלגול הקצר? את מי אתה שומר? את הפינה? ניב מסגב. אלפיט יוצא לפיק אנד רול. מסגב, מאבד, מתפרצת של ירושלים. פלדין עכשיו. ג'יימס, פלדין בקלות. ירושלים מתחילה עכשיו להרגיש את האוויר בגב. כן, אבל נהריה ברכב לא טוב. זה לא זמן לניסיונות שכאלה. ירושלים צריכים בדיוק בשתי דקות האלה לעשות הסלים הקלים. מה חסר בהרכב של נהריה שהוא יהיה יותר טוב? קודם כל איזון, דיברנו על זה שאלן מסתק בעמדה מספר 3, אז הספייסינג פחות טוב, והקו האחורי פחות עליו. אתה רואה את האיסוס, אתה רואה זה לא זז, מסירה באוויר, השחקן שיוצא אליך, ליאור קורא את זה, פלדין כבר כמו ציפור בצד שני. קאטה שרוצה להגדיל את היתרון הזה, חושב שזה יקרה יותר מהר עם בראון וסטודמייר מאשר עם אוונס ובלאט. אנחנו 4:15 לסיום המחצית. הדקה הזו שהנרי ביקש לצאת ואני ראיתי אותו מבקש מאריק, עלתה ביוקר, הנה. אוקיי, זמן להחזיר, לא? החזיר אותו, יש פחות יותר איזון. לא, זמן להחזיר ביכולת, בוא נראה. דווקא הולכים לבן על פי, תווה. הוא קיבל את הכדור, הוא לא צריך לזרוק את הכדור הזה, מה זה הולכים אליו? אתה יודע, בשטף הוא מקבל, הוא צריך לדעת מה מותר לו לעשות, מה אני יודע לעשות, ומה אסור לי לעשות. יותר מדי ארבולים בכיוון של החבר'ה בלבן. אליהו לא מחטיא הערב. 10 נקודות, 5 מ-5 מהשדה, עם 5 ריבאונדים, אסיסט 1, ו-0 איבודי כדור, ליאור אליהו הגיע חם. זה צאן לטבע, אתה יודע, הפוסט-אפ הזה. תראה באיזה קלות, אין פיזיות, אין עזרה, אין כלום. ביד רכה ובזרוע נטויה פותחים את חופשת הפסח עם אירוע האולסטאר הגדול של ליגת ווינר סל. תחרות השלשות, תחרות ההטבעות והאירוע המרכזי, נבחרת כוכבי הליגה הישראלי מול נבחרת הזרים. וגם, הופעה מחשמלת של עדן בן זקן ומרגי. אולסטאר ליגת ווינר סל, 12 באפריל, 6:00 בערוץ הספורט. מ-5
מי המצטיין במשחק הזה? רק אתם יכולים לבחור על פי הפרטים האלה. המספר הוא 055-4-9-2-5-5. בסוף הפרוצדורה מחכה לכם שובר, ומתבן רשתות, מתנת. סופר קריל 2000 של טמבור, צבע איכותי במראה אלגנטי שתענוג להשוויץ בו. בבית שלי רק טמבור. שיש שם ישרגז, לא חם טיפ טיפה, זה חם ים בבא. כל מוביל פרו, רחוב שרת 30, ראשון לציון. 12-0, זו הריצה של הפועל ירושלים. מירב, איך אריק אלפסי מתכוון לעצור את הסחף? עכשיו הוא קצת מתחיל להתעצבן לפני שהוא נרגע מול השחקנים שלו, צועק עליהם כמה טעות אפשר לעשות ברצף, מאבדים כדורים, סלים קלים, לא עושים עבירות, אנחנו נחטוף 100 נקודות אם לא נעצור אותם. מה שנכון, נכון, בקצב הזה, 120, זה הקצב. הנה זיו. חצי מרחק בחוץ, דודמאייר מלקט, שמנער מעליו את יפתח שרצה יותר מדי. זו עבירה ששולחת את דודמאייר לקו. סם. די. קונגר נכנס. מה כבר לא אמרנו על המערכת דודמאייר? יכול להיות. כולל על ההשתתפות שלו. מה אתם שופטים לי? מה אתם רוצים? תתקדם, אומר לו בקצרה עומר אסטרון. אמר אסטודמאייר, אנחנו זוכרים, שיחק בליגה שלנו לפני שנתיים. כזר, אבל מכיר את הליגה, מכיר את האולמות. שנה שעברה לא היה חלק מהקבוצה, אבל ישראלי, זה כמו שכבר אמרת, game changer בליגה שלנו. בסיבוב שלם להוכיח את העניין הזה בינתיים, עוד איבוד כדור של האדום לבנים, ואליהו עם האוטלט לפלדין! והריצה נמשכת, זה כבר 13 לירושלים, ליאור אליהו, יופי של כדור. הנרי, גריפין. מול פלדין, לוקח אותו לסל בקלות, אבל אז מחכה לו אמר, ובכל זאת, סוף סוף נעצרת ריצת 16-0 של האדומים. מה היה לנו השבוע? 16-0, 17-0, יש לנו את הריצות האלה, אבל פה אתה רואה אותו לוקח לסל. אתה זוכר איך הוא לקח את ליאור אליהו, שלושה פוזיישנים קודמים לסל? לא, הוא הגיע, אין ספק. כן, אבל הוא שחקן ש... אתה יודע, אם הוא מפוקס, הוא בלתי ניתן להצירה, הוא צריך לעשות את המשחק נכון. קו העונשין אבל, אנרי, גריפין, אחד מארבע. יותר נמוך מהאחוז שלו העונתי כמובן. סטודמאייר, תחת הסל, פעם, פעמיים, שלוש, סוף יעשה סל. התקפה נגד אזורי, פיק אנד רול מהאמצע, צידה, שחקן בגב ההגנה, מקבל את הכדור על נסטרנקו. מה נסטרנקו מסתכל עליו ונותן לו לעשות צד? לפחות שלח אותו שירוויח את לחמו על הקו. יפתח זיו, משתמש בנסטרנקו פעם, פעמיים, נותן לו כדור נהדר תחת הסל, נסטרנקו יפה, ידיים טובות, הוא הולך ליד שמאל, קטה שכועס, ולוקח בזמן, הקבוצה שלו ב-11-2-21 להפסקה. אנחנו מזכירים לכם את החידה שלנו עבורכם. דרי בילאלוביץ', קולמן או שפע. אחד מהם היה הקלה המוביל במפגש הראשון בהיסטוריה בין הקבוצות. שלחו את המילה חידה ותשובתכם ל-055-4-9-2-5-5. בסוף התהליך תוכלו לצפות בשובר מבין השתות מבחן. אפליקציית שוק ההון החדשה של בנק הפועלים. למסחר מהיר ונוח מכל מקום ובכל זמן. I love chips, no sugar and my mother. שואר לואו-קוסט לא רעיון טוב, אבל ביטוח מקיף לרכב לואו-קוסט זה רעיון גדול. כשמדובר בחשמל, הולכים על בטוח. גביס, מאירים את העתיד. האם מרי גריפין בעמדה 5 זה המפתח המנצח שלכם כרגע? לא, אבל הוא גורם לנו יותר לריווח של המשחק. וככה שכל שחקן יהיה יותר בעמדה שלו. כמובן שהוא גם צריך לשחק פנים לסל, והוא גם ישחק בעמדה 4, עם איגור ובן.
אבל בתחילת המשחק הוא גורם לנו יותר לרווח את המשחק, ואני מקווה מאוד שהוא ייתן משחק כמו בשבוע שעבר. הבנו גם מבחינת עמדה, גם מבחינת אתלטיות, אבל בוא נראה אם ירושלים הצליחו בשתי דקות שנותרו, 2:21, להדביק לו את הפאול השלישי, שזה גם כן איזה משהו ש... מירב, אנחנו איתך. עודד קטש לא מרוצה מההגנה של השחקנים שלו בפזשנים האחרונים, עושה כמה התאמות. אוקיי, בוא נראה באילו התאמות מדובר, אנחנו עם שתי דקות ורבע להפסקה במחצית ענייני מכבי תל אביב. סיכויים כאלה ואחרים, שער ענייני כדורסל, גם זה יגיע בעוד שתי דקות במשהו של כדורסל הכדור אצל אמר אסטודמאייר, לוקח בקלות את ברבר לטבעת, נניח שתיים וניחותה. שם המשחק כדי להישאר בליגה זה הגנה. הגנה בשבוע שעבר נגד חולון הייתה יותר פיזית, יותר נחושה. יש פה איזו אווירה של משייטים. קצב הזה, אריק אלפסי התפלל שהקבוצה שלו תספוג רק 100. אחת תוקף עכשיו על פי גיא סימני. דריי של הנרי. כנס אלן במקומו של גריפין. גם ניב משגב נכנס. נפתח זיג ינוח. על פה, אתה יודע, נעלם, יש פה 1,100-1,200 איש שומעים ברקע רק את ה-50 שהגיעו מירושלים עם תוף אחד. הקבוצה שלהם נראית טוב הרבה יותר ברבע השני מאשר בראשון. בראון לא ראה, רעיון טוב, אבל אמרי כבר השיג את, את קו המסירה. משחק נכון ויפה את הפיק אנד רול, בראון. ג'יימס פלדין יורד לספסל, שלא הוא עשה בסך הכל 10 נקודות. גם לליאור אליהו 10-9 כבר לאמר אסטודמאייר. ברבר תקוע בפינה עם משגב. כמעט מאבד עם נסטרנקו, אבל עכשיו נכנס פנימה לתוך הצבע. יופי, כדור לאיגו. החדירה הזאת הזמינה איזשהו סוויץ' בין הגבוה לנמוך, אבל לא לאורך כל הדרך בסל קל של מסטרנקו. פיק אנד רול של תימור עם סטודמאייר. מסטרנקו שולח את בר תימור לקו. 18! לפעמים פיק אנד רול, גם אם אתה הולך בפלט, איזה פלט סוויץ', פה זה איזשהו סוויץ', אמר להתקיף, בר לקחת אותו, עזרה מוויקסייד, לא זה ולא זה. שלישית איגור נסטרנקו. אז יבזורי במקומו לדקה בקצת שנשארו עד למחצית, אנחנו קוראים לכם שוב לבחור MVP להתמודדות. אלו הפרטים בסוף השובר למגוון רשתות מתנת. All in בתזונת ספורט, All in בתוצאות. Life All in, עוברים לתזונת ספורט ורואים תוצאות. המסך כבר 4K אבל הקיר אוי ואי. אייפיינט של מרלט, מהיר נקי ונוח. תדירן סופרים, עכשיו עם 3 שנות אחריות מלאה. תדירן, controlling the weather. 7 נקודות לברטימור, 12 זה ההפרש, ירושלים. נעריה עם הרכב אינטר ילד בעמדה מספר 5, וארבעה גרדים, ומבוא לאיבוד כדור. איכשהו ברבר בא להצלה, כמו שהיינו רואים שהם קטנים. לוקח את זה, לוקח את בטון קונגר לסל, בקלות. למה הוא פותח לו את צד ימין? סל, 7, 7, 1. לוחץ אותו גבוה מאוד, זה בסדר. פותח לו ממש את כל הדרך. אין שום פיק אנד רול כדי למנוע לו למשל את המצב של הטופ סייד, או מה שירושלים ורוב הקבוצות קוראות לזה אייס. זה איזשהו קוד, אבל אתה יודע. חיכה לעזרה מהפינה, לא בא. אז זהו, זה סיפור העזרה. בסיפור של קבוצה, אתה רוצה לסמוך על מישהו, שאם אתה עושה טעות או מישהו עבר אותך, שמישהו מחפה עליך. נעריה מורידה את ההפרש לחד ספרתי. קצת תחושה שה-13 יברח שם ל-16 או 17, ופתאום זה רק 9. שני כדורים בשביל אחד, נספיק? כן, יספיקו. בטח עם סטודמאייר תחת הסל, יש פה זריקות מן הקו, קצת פרשטוק עם אלן. I'm here with the whistle, it's enough, okay? It's okay, no, it's okay, no, it's okay, we're fine. סגר שם.
כל הדיון הזה בין השופטים לבין סטודמייר? אתה איזה תגובה אחר כך, הוא לא אהב את הפאול. אם לך אני אגיד לו, זה מי יהיה... לא, פתחתי, אם לך אני אגיד לו, אז מה? אם הוא עומד ככה רגל רגל, זה לא חצי? לא. החוק כבר קיים 10 שנים ואתה שואל את זה בחיית בר? אתה, בקודם אתה לא מגעתי בו, לא, שלא מספר. רגע, רגע, זה לא חצי? לא, הוא צריך שתי רגליים וכדור הולכת קדימה. עומר אסטרון, he's in the house. בחיית בר. מוצאי שבת, הוא רגוע, מוצאי שבת זה יום טוב. יפה, יפה, 11 הפרש הפועל ירושלים, יהיה לה אפילו עוד כדור אחד עד שהמחצית הזאת תסתיים. נהריה לא יכולה להרשות לעצמה לחטוף 57 נקודות במחצית. בשלושה רבעים היא לא יכולה, אז במחצית קל וחומר, והנה כמעט עוד איבוד כדור. שבוע שעבר הם סרגו 77, וכן. כמה, ארבעה רבעים, נכון? המשחק היה, לא היית שם, לא הייתה הערכה. עד כמה שאני ספרתי, ארבעה רבעים היו שם. משלמים לי על זה, משלמים לי על זה. על ההצגה, עומר אסטרון, בינתיים דין מסגב יחטף את ילזורי. קצב הזריקות מחוץ לקשת נרגע אצל שתי הקבוצות ברבע הזה. אפרופו דגן, זה הפיקט שלו. ברבר אולי יזרוק בשביל כולם. אין לו הרבה ברירות, סוף שעון, לוקח את אליהו לסל, זווית נהדרת עם הלוח, ברבר. עכשיו פסלמן קטש. ברבר, לא חושב שיש מישהו זריז ממנו בליגה, או מהיר רגליים ממנו. ממש, טוב. אנחנו עם פסק זמן של עודד קטש, קצת פחות מ-13 שניות לסיום. אמרי, you go for a shot. We go תמיר? We go תמיר, ג'יי-בי, ג'יי. Hey, quick press, press. Amare, we just got the half court. It's about 8 seconds. We go for the pistol action. Right? Pistol action. So, Jay, you're going to be here. JB or Tamir. Tamir. And Jay, and Amare, when you sleep, you sleep this one and you sleep this one, and there you screen away. Okay? We play like that and we screen away on the weak side. אז עודד קטש הולך עם הרכב הגאנרים שלו. תמיר בלאט, בראון, פלדין, בטלר בעמדה מספר 4 והחוסם הצעיר אמרה. זה ישיר 8 שניות, התחיל את האקשן ב-8 שניות. בואו נראה מה הוא מקבל, איזה סוג הגנה הוא מקבל. זורק החצת, אני רואה פה שניים מלפנים. לא, עוברים לי אישית. פלדי, 10 שניות לסיום המחצית הראשונה, מולו מסגב, עוברת קו החצי בזמן. עכשיו יש רק 5 שניות לזרוק, אז הוא יורה 1.5 מטר מחוץ לקשת בחוץ. ג'ייקובן בראונר שם שם, בטלר! בסקט, כך אומר עומר, אז קודם כל תאשרים את הסל, זו ההחלטה על הפרקט. אם האלה, מבלי לפגוע באף אחד לאולמות האלה, לחדרי הלבשה אחרי מה שהוא עבר. חומסקי, גיא הראל, גם הם כאן, אבל הראש, אתה יודע, ליד מרוקו איפשהו, באים הקנרים. וביום רביעי אנחנו בינתיים עם עוד מחצית שיצאה לדרך בעין שרה במסגרת המחזור ה-24 של ליגת ווינר סל, והנרי הולך לצד ימין כמו שהוא עשה פעם אחר פעם, ואין מפריע. ויש לי תחושה שהוא יכול לעשות יותר אם הוא ייגע בכדור יותר, ואת זה נשגה ויפתח זיו, צריכים להבין. 14 נקודות יש לו יותר מכל שחקן אחר על המגרש, והצד השני זריקה מהפינה של בטלר. כמה פעמים אמרנו בטלר מהפינה העונה הזאת ובמשחק הזה. היום הכדורסל הופך להיות שהפורוורדים מחכים בפינות, אבל יאללה, צריך כבר להגיב, וצריך למנוע את הכדור מלהגיע לשם, וצריך לחסות את הקליעות האלה. הנרי, שוב פעם להפקל, מסתובב הפעם על פלדין והולך ימין, נותן את החיוך לחבר'ה על הספסל של ירושלים. בוא נגיד שגם פלדין במשחק ההגנה זה לא משהו, איך אומרים, לספר עליו בבית. כן. מרגיש בנוח, אבל...
ראינו שהוא לוקח את הכדור והולך לסל, עכשיו ראינו שהוא חותך ומקבל את הכדור, טכניקה מצוינת בלואו פוסט, גיבור מהיר עם הכתף החוצה. פלדי, מול וסטרנקו, אני אקח תנופה ואקח אותו לסל. בחוץ, בדרך כלל שם את הזריקות האלה, תראה את הירידה להגנה עכשיו של בטלר. הכדור פשוט בורח להנריק, זה קורה. תראה, דיברנו על ההרכב של נהריה, אז עכשיו הם בחרו לעלות בהרכב הגבוה. אם נסטרנקו יכניס להם את המימד של הפיזיות והאגרסיביות, הרווח כולו שלהם. אליהו, איזה כדור נהדר לאורנס. אשכרה השחיל את החוט בתוך הקוף של המחרת. ראית מה זה מכאן, מהזווית? זה בדיוק, מאיפה שאנחנו עמדת השידור, זה נראה קו ישיר. מהעיניים שלנו לידיים של אליהו, ללאפ של אורנס. ניסקאפ לא יכול להיות מעל הכדור. מסרת את הכדור, תחתוך, תלך, תפנה שטח. סטרנקו, בתוך הצבע עמוק. תמיר, שש. ראו ליאור אליהו. שלא כל כך מבין על מה ולמה. אנחנו קוראים לכם לבחור שחקן מצטיין להתמודדות. פרטים אתם מכירים בעל פה. בסוף יש עובר למגוון רשתות מתנת. ליברה מפרגנת לכם בכרטיסים לליגת האלופות. לא מה שציפיתם, אה? חפשו ליברה אלופות ואולי תזכו. ליווייס, חנות הדגל, שרונה ופקטורי 54. ליווייס. חדש מצבר, חומוס עם המון פלפלים חריפים. מכל הלב. שלוש עבירות, שני עיבודים. לא שורה סטטיסטית מרשימה במיוחד לתמיר בלאט. מבחינת נקודות, אפס. חמישה אסיסטים יש. עשר הפרש. מה עושים האדומים? הכדור הולך לפלדין פנוי. בכל אזור ריצ'י, לפני שאתה מסדר, יש חוקי כיסוי. מי לוקח את מטרה? זה מסירה אחת. מערכת את כל ההגנה ומגיעה לכלייה פתוחה. מה זה פתוחה? לא רעם הוא לא שחקנים בכלל, קילומטר. הנרי, זריקה קשה. הנרי היום אש. 55. מחזיק איכשהו את נהריה בעניינים. חילופים אוטומטיים על הכל, גם אין צורך. בטלר, לא יכול להכניס לאורנס, בלאט. שוב בטלר מהפינה לשלוש. פעם זה קצר, אבל מסטרנקו שם יד על האזור המרפק של בטלר, וזה שווה שלוש זריקות מן הקו. בוא נראה את הפוזיישן הקודם. אישית, האזורית שעברה כבר לאישית, פתאום תראה מי זה שם אלן, לא מצא שחקן, מסטרנקו לא יכול להגיע לפינות במבנה הזה. צריך לסדר את זה לפני זה, אם אתה רוצה, כמו מה שאמרנו, הוא שאמרנו על המארי, אם אתה זוכר, בתחילת המשחק. אתה רוצה לשמור את אמרי נסטרנקו במרכז הצבע, שאחרים יתרוצצו מבחוץ. יש לו עוד זריקה לבטלר, החטיא הראשונה, את החטיא השנייה, את הראשונה, שם בפנים. יפתח זיו ייכנס עם הכדור השלישי של בטלר, יעבור דרך הרישוק. שלוש עשרה הפרש, ירושלים. שיתוף פעולה עכשיו בין יב משגב ליפתח זיו בחמישייה של אלפסי, שמנסה משהו, מנסה למצוא איזשהו הרכב שייצר לו כמה עצירות, רוטר, כמה נקודות קלות. אנחנו יודעים שבכדורסל המודרני מ-13 זה כלום. אני יכול לתת לך מהשבוע האחרון. ש-33 זה כלום. כדורסל המודרני זקף ראשו בשבוע שעבר. יפתח זיו יוציא את האוט. אבל אתה לא מרגיש פה, גם בקהל, אפילו הקרוז כבר נרדם, אתה לא מרגיש את האווירה. אתה יודע מה, את האנרגיות שיש לנו, אנחנו מחכים למשחק. אז אולי עם הנרי. זה מחטיא עכשיו מבחוץ, ואליהו מוציא את פלדין קדימה. הופה, מתברך לו. ג'ייקוב אנד בראון. לא מצליח להעביר לליאור אליהו, יפתח זיו חוטף והולך עכשיו אחד על אחד לדעת הבא. יפתח זיו! ועם האגרסיביות שיפתח זיו יפגין עכשיו, ולנהריה יש את היכולות להראות אגרסיביות, כי יפתח זיו שומר, תקשיב, אני לא יכול להגיד שומר מצוין, אבל יש את הנתונים לשמור טוב. אוקיי.
מבחינת סייז ואטלטיות ומוטת ידיים ואינסטינקטים ואלה ואחד דברים, ועם האטלטיות שאמורים להביא לפה הנרי ואלן וגריפין, אנחנו רוצים לראות משהו אחר. שלוש נקודות בלבד ליפתח זיו, אותו מספר של אסיסטים. אריק אלפסי היה רוצה יותר ממנו, אני מניח. עוד כדור אחד. אבל יש כדור חוזר לנערי בהתקפה הזו. והנה זיו. עושה את ההטעיה. אלן מול אליהו, קרוב אל אביו. בסוף שעון עכשיו להנרי. ארבע שניות, שלוש שניות. להנרי צריך להרים. צריך להרים. Too late. לא יודע איך לא צעקו לו שוט. איזה אלף מנומנמים ביציע. קצת מסתבך שם באזור קו העונשין, יצא החוצה. שני שליש מהתקפה כבר מאחורינו. מה עושה תמיר? סירה למי? איכשהו לג'ייקובן בראון, איכשהו לפלדין, איכשהו לבלט בעצמו! וזה נכנס לתמיר! אירופה הוא בובייה, יצא המקסימום. אבל ראית איך הכדור זז בין בראון לפלדין לתמיר בלט? 15 הפרש, יתרון סי. והפועל ירושלים. שש דקות, בסיום הרבע השלישי, הכדור אצל הנרי. מול אורוינס. יפתח זיו. עם החדירה, שולח כדור לא פשוט לגריפי, שמעבד. מי מוביל 15? קבוצה יותר טובה. לא, יש תחושה שאתה יודע, זה יפתח זיו, היה חייב ללכת לתוך הסל, הרי מה אתה מנסה להרים לו לאליוב שם? כן, ניסה, זה נכון. ליאור אליהו לוקח את אלן לתוך הסל. גריפין עבירה שלישית. השנייה לא מחויבת המציאות. לא, הוא גם יחייל. פרסן! פרסן! רוטן! מסתכלים על הסקור. מי? זה סקור של רבע רביעי. רוטן! 77. ברטימור נכנס. פלדין יורד לספסל. עוד ערב סולידי של פלדין עם 13 נקודות. מעט להחתיס. ברטימור עם 8 דקות על הפרקט, היו לו בדיוק 8 גם נגד טנריפה. כן, אבל הפעם זה 8 דקות ב-3 כניסות. זה מאוד, אתה יודע, אתה לא מצליח להיכנס לקצב. וזאת היא גם שאלה מעניינת. לאון לאון, 18 הפרש. 11 מ-17, הפועל ירושלים, מחוץ לקשת. פסק זמן. כמה. הוא היה יודע, היה כזה יותר מבואס. האוהד הזה של נעריה. הנה פה רק בוא נראה את הקלות שהכדור הולך בין בלאט לפינה לבראון. חצי חדירה לפלדין. הוא כבר יודע מכיוון שהוא רואה את מיסגב בא בחצי עין. רך שתמיר בלאט שם. הפרגון הזה, הביחד הזה, נתן להפועל ירושלים המון רגעים יפים העונה. הם יצטרכו, איך אומרים, לגמור את המשחק הזה בשלום, לא להסתבך עדיין. ולאסוף את עצמם לקראת המשימה החשובה. יש כל כך הרבה נשקים, תמיד יש שלושה קלעים על המגרש, ושני גבוהים, והכל ורסטילי, ואף אחד לא משחק יותר מדי דקות. ולאריק אלפסי יש הרבה בעיות, נכון מרב? יש לו הרבה בעיות, ושואל את השחקנים שלו שוב ושוב, איזו הגנה אנחנו רוצים לשחק? כל דבר שאנחנו עושים לא עובד כרגע, רוצה להכריח את ירושלים למצוא פנימה. תודה, אז בינתיים הוא נותן לברבר לחדור פנימה ולעשות צעדים. עד עכשיו היה לנו שוויון בעיבודי הכדור 9-9, אבל זה כבר הופך את זה ל-10 מבחינת הלבנים. פסי כועס. משחק ראשון של זר שרק מגיע, תמיד בעייתי. אתה מתעסק ופה היו רק יומיים, אתה מתעסק ולהכניס אותו לעניינים. זה מעכב את הקצב של הקבוצה, את השטף.
בלאט נותן כדור נהדר, והידיים הטובות של אוהן שוות עוד שתי נקודות, 20 הפרש הגול. ירושלים. כמה זמן לוקח לנעריה בכלל להתחיל את התנועה נגד אזורים. זו צריקה טובה, אבל לא מדויקת. ריבן דואדום. אליהו, באמצע, נא יפה תמיר וברטימור במסלול הנכון. רק מניח. בלי מילים. בלי מילים. עוצר את ההפרש העולה והמשתולל מבחינת נעריה, רק הנרי, רק הנרי שהגיע לכאן הערב, יש לו כבר 20, הוא הולך לקו לעוד זריקת עונשין, אבל הוא לבד. מגוון מאוד. כן? מגוון מאוד, גם מגרש פתוח, גם חדירה, גם פוסט-אפ. אטלט אדיר, אנחנו זוכרים שהוא הגיע לכאן בכל תרועה רמה בתחילת העונה. אמרנו, הנה הגיע פה אחד הזרים אולי הכי אטרקטיבי בליגה. אני מבין גם שהוא בחור טוב, הוא מתנהג יפה ומתאמן טוב. יש איזו תחושה שהתקופה עם קרופורד הוציא את כל הקבוצה קצת מאיזון. נעריה קולעת 12 נקודות ברבע הזה עד עכשיו. 10 מהם שייכות להנרי, שעכשיו צריך קצת אוויר. רום גפן על המגרש לראשונה, הערב מספר 17 בלבן. כבר לוחץ את אמיר בלט. גריפין יוצא חזק, אליהו אבל מקבל. הולך כל הדרך, הנה החטאה הראשונה של אליהו מהשדה, בראון, לבלט. ברטימור, היה לרגע פנוי ויתר, בלט. מול גריפין, סוף שעון, אמר, מה עושים? סוחטים פאול. נכון שיש לנעריה לתת מנתן פה נקודות? למטה הוא נחל ועדו על האחרון. שוטינג או תפיסה? לא, מבקש סליחה, אסקרון. גם זה קורה? יפה, מצידה של עומר, התייעצות קלה עם קוזה, שאמר לו, no way, פה עבירה, זה לא הכל שלו. ומוד. מרטי מורי יוצא, פלדין חוזר, בלט יוצא, כמו שאמרנו כבר, קטש מחלק יפה את הדקות. הנה פלדי. סטודמייר בצבע קצר. אליהו עם הריבאון. דיקובן בראון פנו, יחצתי מרחק. כמו זריקת אנשים פה. תנויה לגמרי. איזו קלות במשחק. בראון, ליאור, אליהו, פלדי. ברבר. לוקח את אליהו לסל דרך תחזיב לשלוש. קצר מאוד מדי. אליהו משתף את פלדי. בראון כבר מתמקן בפינה. אליהו רוצה על ברבר. דווקא הולך לסטודמייר. ברטימור תקוע. מסירה רעה. ברבר חוטף אותה בפרצת של הלבנים. מה זה הלבנים? פרצת של ברבר. שתי זריקות. אז תשמע. 20 הפרש, 21 הפרש זה הרבה. אבל לא גמור. מצד שני, טוויסט בעלילה צריך לבוא אצל החבר'ה בלבן. אנחנו בינתיים קוראים לכם לבחור שחקן מצטיין, ללא פרטים, בסוף שובר למגוון רשתות. מתנה. כל מכונית שתרצו, 499 שקלים. כוכבית 3006. אוכל, בירה, אוכל, בירה, אוכל, בירה. 55, אוכל ובירה. עזריאלי, המכללה האקדמית להנדסה בירושלים. בואו ליום פתוח, יום שישי, 12 באפריל. אנטוני ברבר, 11 נקודות. מושלם מן הקו עם 4 מ-4 ניסיונות. 19 זה ההפרש, 3 דקות 10 שניות לסיום הרבע. זה מה שמראה השעון. איזה חור שם בהגנה. אורנס יפה לפלדין ורום גפן. לא יודע אם מה הוא התעסק באירוע הזה. קל מדי. בואי הלחץ על ג'וש אורנס, חיתור. קצת חזק, זה דמי חסימה. הופה, בול בוצ'ר. קלאסי. ג'ייקוב ובראון נתן לאלטיט לייצר את המגע ואז ברח לו. ג'וש אורנס, יש פה איזה חילוף, עם איזה ניסיון לחסימה, להכריע חילוף.
אבל פלטין קורא את המצב, חופר פנימה, המון ניסיון. הנה בלטימור לשלוש. שתי פלטות מוצלחות מהטווח הזה כבר יש לו. רק שתיים. סטודמאייר! יהושפט! זה סיידקיק לבולקל, מפרק את כל ההגנה. בסק זמן על פאסי, כי העסק הולך ומתפורר לו מול העיניים. 85 נקודות ו-27 דקות וחצי. וואו, טוב. חידתנו עבורכם. מי היה הקלה המוביל במפגש הראשון בהיסטוריה בין הקבוצות? האופציות לפניכם. שירו את המילה חידה ואת תשובתכם. 055-49-255. סוף הפרוצדורה, אפשר לזכות בשובר למגוון רשתות נתן. רק אל תקראו לו ינשוף. תבואו, בבקבוק עם מתין שמת. פנסיה זה לא אופנה, פנסיה זה מגדל. חברת ביטוח פנסיוני מובילה בישראל. איסוזו דימקס, הטנדר הנמכר בישראל. ועכשיו, ב8% הנחה ו100% מימון. רק במשביר ורק למועדון. נעלי סקוני שבמבצע ב-249 שקלים. הבינלאומי מציע מענק של 1,000 שקלים בפתיחת חשבון גולד פרטי. שיחק ביחד עם לוקה פאביצ'ביץ' בנהריה, פה בנאמן, יחד עם ג'יימס טרי וקיט בנט ואילן וקנין. אילן וקנין היה שלוש, היו שם שיים מיסטר גילי סופר, רני כהנה אימן אותם. אילן וקנין היה שלוש, אבל עם גוף של הוא היה חמש, ועשו אותו שם. איזה סוס היה אילן. ורני כהנה אימן אותם, ובנאמן היו 3,000 איש, והיו ימים אחרים, ופה הקהל קצת נרדם, וזה לא מבשר טובות. ליאור אליהו ירד לספסל אצל קטש, וליאור אליהו עם עוד 5 אסיסטים משלים טריפל דאבל. סתם, סתם. תגיד, יופי של משחק. אם אתה מספר לו את זה, הוא בטירוף, הוא רץ לעודד, תכניס אותי. זהו, אתה מספר אולי לעודד שיחס אותו, אבל בסדר. בינתיים מירב רוצה לספר לנו משהו. אריק אלפסי שתק הרבה מאוד זמן בפסק זמן הזה, אחר כך מזכיר לשחקנים שלו, אם הם מחטיאים כולם לריבון ההגנה, זה מסרט את מהלך. היו היה המהלך הזה, כי אוונס יודע לעשות העבודה בצד השני. שתי זריקות. מטוסים? מה זה מטוסים? אני לא רוצה להתחיל את הדיון כבר לקראת המשחק הבא של הפועל ירושלים בטנריפה. אנחנו יודעים שיש טיסה מסובכת לשם, זה מסע לא פשוט, שאותו יתתחיל ביום שני. אבל אתה יודע, המשחק הזה הולך לכיוון אחד. ומתי עושים את הסוויץ' הצוות המקצועי של ירושלים תוך כדי המשחק הזה לגבי כבר הלאה? אני חושב שהם עשו כבר, אתה רואה קודם כל בסיפור עם תומאס, המנוחה לתומאס. כן. פעם ראשונה, פעם שנייה, אתה רואה כל 3 דקות, שני חילופים, משבוע קשה, לטיסה קשה, למשחק קשה, לאינטנסיביות, ובואו לא נשכח. רק ביום רביעי כבר היה משחק בפיזיות שהם לא רגילים לשחק איתה. דריפי. טרן אראונד ג'אמפ שוט, שר פעם פול סיימון בשירו בתוך אלבומו, גרייסלנד. הנה פלדי. עבירה תוקף, של אורנס. זה ריאקשן, זה ריאקשן. 22. עומר אסטרון עם השריקה. כן, אבל אורנס ניסה לתפוס עמדת פוסט-אפ, אבל בדרך כלל אתה רוצה שברגע שהכדור מגיע ל... לגארד למעלה, שהפיק אנד רול יהיה באותו רגע. הזמן שלקח לו לעלות למעלה נתן גם את הזמן לשופט לראות את זה. ברבר מתבלבל שם, אבל איכשהו הכדור מגיע לנסטרנקו, שמשאיר את זה לאלן, עושה את ההטעיה. דיב משגב, מי זורק? חברה של אמר, שתי דריקות זה דיב משגב. שאלה לי אליך, איזה נערי אני אראה במחזורים הקרובים? את הטורפת הקילרית מהמשחק מול הפועל חולון? בשבוע שעבר, או את המתפרקת הזאת מול ירושלים. לפני המשחק הקודם היא הייתה גם המתפרקת. אני זוכר את הדיון שפתח לנו את המשחק בחולון. דיברנו על הקבוצה שהאחרונה בליגה במדד, הראשונה באיבודי כדור, האחרונה באסיסטים, והאם הכלל יוצאת נכלל מעיד על הכלל וכל הקלישאות האלה. ראינו איזה נעריה אחרת. וברבר הגיע, ובוא נראה, נדמה לי שהמשחק הבא שלהם זה באילת. באילת, נכון. המשחק הבא הוא באילת ביום שני.
בעוד 9 ימים. ולאילת בינתיים יש את אשדוד השבוע, וגם את חולוניה ביום חמישי, ואת נהריה. אוקיי. מדהים. נכון. בול ירושלים היא מארחת ביום שני, אחרי כל סיפור תנריפה, את מכבי תל אביב לעוד קלאסיקו. כל משחק עכשיו חשוב, כל משחק קובע וסופר מעניין. בוא נראה איך נערי המסלם את הרבע הזה. ברפר שהולך ימינה ומהר, דברים טובים קורים. גם הרצליה הביאו שחקן, אתה יודע שזה הקרב יהיה שם, פתחת יפה ואמרת, יכול להיות שאלה ואלה מעניין במקומות 9 ו-10 אולי גם הסתבכו. כן. בונגר. הוא צריך עניין עד הסוף, אני חושב שהעסק הזה... כפי שהרגשנו, ההפרש שירד פה למתחת ל-20, קונגר ירצה להחזיר את ההפרש אל מעבר. נדייק בזריקה הבאה שלו. קונגר עד עכשיו, מה נאמר? 3 נקודות ו-10 דקות על הפקט. והשפיע מי יודע מה המשחק. נעריה רוצה עכשיו נקודות, טיפה לשים קצת לחץ על ירושלים לקראת הרבע האחרון. ברבר לשתיים, שתיים רחוק, אבל שמאלה מדי, ריבאונד. זו החלטה לא חכמה של ברבר, כי אריק גריפין נעל את ג'ייקובן בראון במרכז הצבע, והיה חייב לקבל את הכדור. מודל! קטש לא כל כך חייב, הוא רוצה בחוץ, אבל הוא יודע שמפנים אותו צאת בלט. ארטימור יורד הספסל. 9 נקודות ב-13, כמעט 14 דקות. הבדל זניח של אולי חצי שנייה בין השעונים. שפלדין מוריד שעון, התחיל את הפעולה שלו עוד איזה 5 שניות. בראון, 7 לזרוק, פלדין. עכשיו נפה את היד ברבר. חוסק פן קטש. צריך לסדר איזושהי פואנטה מוצלחת. אנחנו נצא יחד איתכם למקבץ הודעות קצר לפני שנשוב לחתום יחד איתכם את הרבע השלישי. בראשון, שתי המובילות של ליגת ווינרסל נפגשות למשחק העונה. מכבי תל אביב מול הפועל חולון. ראשון, שידור ישיר בערוץ הספורט. הגנת החילופים שלכם לא הצליחה מול תנריף, היום אתם מתכננים לעשות דברים קצת אחרת? גם היום נצטרך להשתמש בהרבה חילופים, ואנחנו גם נצטרך לעשות את זה יותר טוב נגד תנריף, אז זה גם הזדמנות טובה לתרגל את זה. עכשיו עובד? בהתחשב ברמת הקושי... בדרגת הקושי. בדרגת הקושי השאלה מיותרת. אוקיי. כאילו... כן. רואה איזה, הם שומרים אומרים אזורית שעוברת ואישי... ארז, זה... כל ירושלים, כולה עד 87 נקודות, עוד לא הסתיים הרבע, זה 88, דרך אגב, זה הממוצע של העונה ב4 רבעים. זאת אומרת, אישי שם. אני רוצה סל עכשיו כדי שההפרש יהיה 21, ואז תהיה לי שאלה אליך. וואה. אתה מנחש... זה ברמת הטריוויה. מה השאלה? אם מהשבוע השאלה. אוקיי. אתן לך רמז שתרצה. טוב. 31-10. כן. האם יש סיכוי שיהיה איזה טוויסט בעלילה, כמו שאתה אוהב להגיד? וואי, וואי, וואי. טוב, מירב, זריז. עודד קטש רוצה מהלך לתמיר לט. אוקיי, הגיוני, הכניס אותו לפני פוזיישן אחד. אני מניח לא סתם. ברבר זה שנדבק אליו. איגור קרוב, איגור קרוב. דווקא צועקים לאיגור, נסטרנקו להיות קרוב לסטודמר. מי בא לקבל באדום? מישהו צריך. פלט ברחוק, אבל הכדור בורח לו. עכשיו הוא יצטרך לזרוק מהר, כמעט לאזור החצי עם הלוח, בשום מקום. 19 הפרש, הפועל ירושלים. הרבע השלישי מסתיים לו עם 28-10, אדום מאדום
לקבוצה מהבירה. פנרבחצ'ה, מכבי תל אביב, שישי, שידור ישיר בערוץ הספורט. לכל שאלה תשובה. היכנסו לעמוד האינסטגרם של ערוץ הספורט, פיתרו את החידה היומית ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? ליברה מפרגנת לכם בכרטיסים לליגת האלופות. לא מה שציפיתם, אה? חפשו ליברה אלופות ואולי תזכו. קדילק וויק הגיע. קדילק עכשיו בשבוע מחירות מיוחד. יופלגו 30 גרם חלבון. יופלגו, לאנשים שלא מוותרים לעצמם. לבנות ירוק מחומרים בריאים זה שיקול ובינוי. אוכל, בירה, אוכל, בירה, אוכל, בירה. 55, אוכל ובירה. מה דווקא אמרי מוסיף לכם לליגה הישראלית? אמרי קודם כל שמי הוא שחקן מצוין. קשה לבוא ולהגיד מה בדברים ספציפיים. מישהו שמביא איתו הרבה ניסיון, את כל מה שהוא מביא איתו, את כל הסטריות שלו. מעבר לזה, ישראלי, זה משמעותי בטח בחוק הרוסי. הוא מביא לנו הרבה מנהיגות. ורמה גבוהה של כדורסל, אין ספק. אתה מרגיש שזה יכול לבוא על חשבונך? אני מרגיש שזה בא על חשבון כל הישראלים בסופו של דבר. הוא ישראלי דומיננטי, והוא מישהו שכן אמור לשחק הרבה דקות, בטח בחוק רוסי. בסופו של דבר זה יפגע בכולם, בפן של הדקות, אבל בסופו של דבר כולנו נרוויח מזה. זה יפגע, אבל נרוויח. אוקיי. גם זו דרך להסתכל על הדברים. ליאור אליהו כבר היה טריפל דאבל העונה בליגה, לא העונה, בקריירה שלו כמובן, כך הוא סביר האגדי, נתקן אותנו, אמרנו רחוק 5 אסיסטים, עוד אחד כזה הערב, רבע האחרון יצא לדרך עם פריקה של בלאט, בחוץ. מה זאת אומרת, הוא סביר האגדי, הוא עובד שבתות, כאילו לא, אין לו זיום מנוחה, אין שבתות. כן, כמו ניקון סבן, בן אדם, ככה אתה נפח לאגדה, מה אתה חושב? איך 22? מה רוצה אסתרון? תוכי, למה יש 22 שניות עד שום 24? יאללה, נו. 16 שם, איך 22, לא עוד בחיים. מהבט, קודם היה ראשון לכדור, פלאט אומר תן לי, תן לי, אני רץ. קודם היה מדביק את החסימה לניב מסגב, מה עושה פלאט? מבינה שמאלה, לאה מארק, מזווית לא נכונה. כדור ברח, מצד השני ברבר, פלאט, קדימה, עוצר על קו השלוש, מעדיף את הנרי, שמעדיף את גריפין, שייתן צדק. לפני אדם, קבוצה הפאו. וגם אריק אלפסי יצטרך למצוא את השילוב. תראה, אנרי מסק עם ברבר פעם ראשונה, הם מכירים 48 שעות ברמת המגרש, אני לא יודע, בארצות הברית. וזה הצמד שיצטרך להשאיר את הקבוצה בליגה. ראינו השבוע את ג'רום דייסון יחד עם רובינזון מתעוררים בגיבוע גליל. לא מבטרים. ברבר כמעט מאבד. עושה את הסבזור, אבל ברטימור נתקע לו מול הפרצוף. זריקה קשה. נאמר מכריח. כי הקבוצות מחפשות נקודות ראשונות ברבע הזה. עם אמרה, עם ברטימור, סודמאייר, צעדי. מרי סודמאייר של היום שווה להפועל ירושלים 13 נקודות, 6 ריבאונדים, אבל גם 3 עיבודי כדור. היו לו 13 מול תנריף, משחק קשה בשבילו. ריגונס טרנקו. היה לו את זה העונה. את הקליות האלה באחוזים גבוהים דווקא בשניים, שלושה משחקים האחרונים פחות. נכון. פלאט. מה עושים? ליאור אליהו. לסקודמאייר. פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית כבר אין לו. עבירה יש לו. אוקיי, סליחה מברבר. דרסתי אותך אחי, סורי. היה מתוסכל קצת, כי שהוא לא הצליח לקלוע, היה עמוק מדי.
לא ילד אמר סודמאייר, זה אנחנו יודעים. רוליו נותן לו את הכדור באיזושהי זווית מתחת לטבק. ופה אופו. 36 כבר היה. גריפין. שתי דקות של כדורסל ברבע הזה ללא נקודות. אולי עכשיו עם ברבר. גריפין לוקח את כולם על הסל. אני עכשיו באמת אני שואל, וברור שאריק אלפסי יצטרך להתחבט בסוגיות האלה. גריפין ואנרי כל כך דומיננטי ביכולות שלהם. אתה לא מרגיש את זה. לא דומיננטי, זאת לא מילה. הם כל כך מוכשרים. יש להם סט כישורים שנהריה לא מפיקים מהם כלום. הם לא יודע, מסגה ויפתח זיו, תוקעים את הכדור ומכדררים. למה מי עוד חסר לי היום? דגן יבזור, המשחק בחולון, ברבע השלישי. היה אקס פאקס, לא? אקס פאקס. זאת זריקה של גריפין מקילומטר שהולכת לשום מקום. אלכס צ'וברוביץ', האם אתם זוכרים? עומד עכשיו להיכנס עבור הפועל ירושלים. הפועל ירושלים פותחת הרבע הזה לא טוב. שתי נקודות בשלוש דקות. יותר מדי איבודי כדור, ומאפשרת גם מהלכים כאלה בצד השני. בוא נראה, גריפין, ליאור, לא היה חייב לזכור לו את יד ימין, לא לנסות להמר ולחטוף לו מאחורה, יישאר חזה מול חזה אליו. אריק גריפין, 14 נקודות, כמה כדורים חוזרים יש לו, אתה יודע? וואחד, נים. אחד, עלות. אתה מצפה לי יותר. הנה קונגר מול נסטרנקו, לוקח אותו לתוך הצבע, הסתכסית מתערב. ועוד הישאר ירושל. פלטר נכנס. שמונו של אליהו ואלכס צ'וברוביץ' על הפרקט, גם הוא צד ימין של התמונה שלכם למטה. באופן טבעי, הסיפור של אמרה ישפיע על אלכס. אתה לא יכול להיות שלושה סנטרים בקבוצה. ועוד שניים ישראלים. פעם ראשונה, פעם שנייה. אני, אם יש פה איזו מחשבה שהוא התמודד מול קולטון אייברסון באיזושהי צורה. אמיר פלט עולה בשקט, זה 7 נקודות. מסגב. מי עוזר לו? הנרי אולי. מול פלט. מסחזיר. תנרי פנוי שם בפינה שעה, עכשיו הוא מקבל, עכשיו הוא לוקח את קונגר לסל, ואולי. איזה משחק נהדר להנרי, אתה יודע. אז אם הוא תולש את הכדור בעמדת הפורוורד, בווינג, תולש, וזו לא פעם ראשונה, תראה איזה תלישה, אופ, אחת, שתיים, דרייב, ימין, שמאל, צריך למצוא לו משהו במשחק ההתקפה, שהכדור זז מסביב, וכולם עסוקים באיזושהי תנועה, שתעסיק את ההגנה ותיקח את העזרה, והוא ילך למהלכים האלה. ארבעה דנקים לפחות ראינו מהנרי היום, כולם ככה בסטייל על הבייסליין. והוא את שלא עושה, ושוב, אתה יודע, אנחנו עם 18 הפרש. קצת לחץ, 2-3 לשוט, לעשות פה בלגן, נערי עכשיו מתרכז בזה. צריך למנוע נקודות מהאדומים, אבל קונגר מרגיש בנוח על נמסגב. שהוא מבצע עליו עבירה ראשונה ברבע הזה בסביבות שלו לבנה. בייסליין, תשע. תשע, על היד. איזה איבוד כדור, רשלני. זה יפתח זיו יוצא קדימה, ישיר את זה להנרי. יצאו. אלן, יריב את השלשה. אלן, ידייק. אוקיי. 15. 542. עושים, כבר תימור, יקום אברהם. תימור, יש שלשה משלו. שלוש נקות לזכותו. Come on, Henry, be serious, man. Come on, be serious. 24. No? 3. Why he was in the air? Where did he went forward? He went backward. He moved backward. He tried to avoid. Into his body. He jumped backward. He jumped backward. I want you to see it. Who caused the contact? I look.
I check it. מי יצר את המגע? זה לא מה שאנחנו שואלים אתכם. אנחנו שואלים אתכם מי יהיה השחקן המצטיין במשחק הזה. אלו הפרטים בסוף שוברנו. נבן השוטו, איזה גלקסי! עכשיו בפלאפון. גלקסי S10 מהיר יותר רק ברשת פלאפון עם טכנולוגיית 4x4. עכשיו בקרובין הלנקה, שני זוגות משקפי ראייה רק ב-300 שקלים. הר חרמון, סדרה אחת, מגוון סגנונות, יקב רמת הגולן. שישה שחקנים יש להפועל ירושלים עם ספרות כפולות. ברטימור מצטרף אל חמישה קודמים עם הזריקות המוצלחות הללו. 16 לבטלר, 15 לפלדין, 13 לסטודמאייר, 12 לתימור, 10 יש גם לאליהו וגם לג'וש אורנס. תחזיק. פתאום פנוי לשלוש, מרים את הזריקה הזאת, כי הוא מדויק. אז יש פה שתי בעיות ושני כללים. קודם כל אתה לא עוזב את הכדור, ובאת, צריך להתאושש, הקר די אחר להתאושש, כי אם זה החוקים שנתנו, ואלכס צריך לחזור לצבע. שוברוביץ' בשר? מה אתה אומר? אסיסט? מה שהוא עושה פה, אל תדאגו, אנחנו עוד נראה לכם את המהלך הזה פעמיים. וואו, זיו נכנס עכשיו בניב נשגב. פטלר מהפינה, אתה יודע מה זה אומר, יותר כלל נקודות, לא הפעם. תפתח זיו עם ההטעיה, שוחט עבירה, אחרונה לתת ללבנים. קבל את ההילוך החוזר, קבל את הנרי, מתעופף. במשחק המעבר. הנרי! איזה דק. ואני אוסיף, נשאלת השאלה, למה לא רואים את משחק הריצה הזה יותר? קרדיט גם להתאחזי ולאוטלט הזה. בוודאי, האתלטיות של הנרי בכנף, והריבאונד שהטריילרים שבו מאחורה, והוא ידחוף את הכדור. שוב יפתח זיו. הנרי, יופי לנסטרנקו בפינה, ניב נשגב. יש לו את הנקודות, רק שתיים אומר השופט. הייתה שם דריכה על הקו, ואומר לו אסטרון, אולי שווה לבדוק את זה באיזושהי הזדמנות, אבל ההפרש פתאום הוא 13, היה כבר כמעט כפול. כן, אבל אחלה תרגול לירושלים, כי זה קורה להם לא אחת. נכון שעכשיו זה אולי הרכב בעייתי בסוף משחק. והנה עוד החטאה של ירושלים, ועוד ריצה עכשיו של הלבנים. תראה את אלן רד שם, הכדור הולך אליו, לא טוב, לא טוב. פשוט, פשוט גוטו, פשוט, אם תחזיק פה בצד שמאל, תן לו את הכדור. הנרי חשב קצת יותר מדי מהר ונמוך מדי וחזק מדי לאלן וחבל. ליאור אליהו נכנס, ברטימור יוצא קצת מאוכזב, שם פלדין על המגרש לארבע דקות אחרונות. הזריקה הזאת כמה היה? ב-4-17? אתם הולכים למוניטור לראות, אתה יודע מה? אתה רואה את הזווית הזאת עוד פעם, מפה זה נראה 3 4-17, 2-3. מכאן זה נראה 3. 4-27? אני רוצה לראות את זה. גיא. הקביעה למגרש הייתה 2. אז יש פה שתי זוויות מטעות, אז הזווית מאחורה. 4-27? יש רושם של דריכה בזווית. 4-27? לא יודע בכלל. פה זה נראה 3. יש לי עוד זווית? יש עוד שתי זוויות, עומר. פה זה נראה על הגבול, ויש את הזווית הנוספת. הנה זאת. פה זה 3. 3. עוד פעם, עוד פעם. עוד זווית. אתה יודע מה? 3. אמרת 2, נכון? אני אמרתי 2. אני לא רואה דריכה על הקו. שלוש. הנה, הקביעה המקורית הייתה 2, ולכן צריכים החלטה ודאית כדי לשנות את זה. אז שתי זוויות זה לא היה ודאי, קיבלנו ככה את המבט מעומר, אבל זווית אחת שכנעה אותו שהכדור היה שווה 3. רק 12 הפרש,
רק אומר, לחץ קצת על ירושלים עכשיו. בראון. קבל את מסטרנקו בחילוף. צ'וקרוביץ' נחתם שם תחת הסל. יש לו כדור חוזר, אבל אלכס מניח את השתיים יפה. שתחזיב. הנרי, מחצית השלשה. ירידה לא טובה של הפועל ירושלים להגנה, זו הייתה קליעה פתוחה. הנרי היום מחוץ לקשת עם אחת מחמש. אליהו, ליאור אליהו, במשחק אדיר, 12 נקודות, 6 מ-7 מהשדה, 11 ריבאונדים, 5 אסיסטים גם. והנה 100 הנקודות שדיבר עליהן אריק אלפסי. פה כדור נהדר של זיו לנסטרנקו, אבל לא יהיה אכפת עכשיו לירושלים להחליף סלים. גם הזמן עכשיו משחק לטובתם, ליאור אליהו משאיר לפלדין! איזו חסימה של יפתח זיו. כמה זמן לא ראינו בירושלים את ההרכב הזה של אלכס עם ליאור ושלושה גארדים זרים מאחור. הרבה יותר אינטנסיבי עכשיו במשחק מבחינת הלבנים, פשוט מהדקים את ההגנה גם. אבל זה עדיין 14 לירושלים עם כדור ביד, 2.50 לסיור, פלדין. עולה גבוה, איירבול, ריבאונד, אלן, שתף את ניב משגב, מרים את הראש, אין לו כל כך את מי לשתף, נותן לאלן, מול ג'ייקובן בראון, לוקח אותו לסל את ג'ייקובן, משאיר את זה לנסטרנקו פנוי מחצי מרחק, ודי יש לאיגור, 12 הפרש, פסק זמן ירושלים, 2:30 לסיום, לא גמור. תראה, נהריה בלי משחק מעבר, זה, אתה יודע, זה הכל, איך אומרים, הכל מקרי, לצערי, לא מתוכנן, אבל... For us, he's just trying to be aggressive, trying to get in the spots where they got to guard us. It's Capella! Win or lose, we want to give them something to cheer about. Get the playoffs to be special for them, and especially for us. Oh, they start! Hart, that's a three. Shooting practice. Bagley. Great throwdown for the young fella. איגור נסטרנקו, חזר מפציעה, מייצב את הסגל, היה חלק משמעותי בהישארות של נהריה בעונה הקודמת. חזק, פיזי, שיפר את הקליעה מחצי מרחק. 12 נקודות, ולא עושה דברים שהוא לא יודע, לא תראה אותו מעיף שלשות, או עושה עושה דריבר. חילת המשחק, ירנו לו על איזה משהו שהחזעה, זה היה לבין עתיד. 4 ריבאונדים, 12 נקודות, יעיל, בגוף גדול, גם בחסימות, גם בסגירה לריבאונד. אני אזכיר לך שבשנה שעברה גם היה פה את יונתן שולברן ביחד איתו, וזה נתן אופציה, עסק עם שלושה גארדים בחוץ. כמו שעכשיו ירושלים שיחקו ברגעים האחרונים, קיבל זימון לסגל נבחרת ישראל. הוא צריך פה לאסוף את החבר'ה עם האגרסיביות שלו, כדי שהקבוצה הזאת תישאר בליגה. מירב, אנחנו איתך. עודד קטש לא מרוצה מה שורה בדקות האחרונות של השחקנים שלו. מה אנחנו עושים בפיק אנד רול? מסדר את החמישה ונדבר אחד על אחד עם אורנס. אוקיי. יאללה, רותם. שתי דקות וחצי בדיוק לסיום המשחק הזה, אז הנה צ'וברוביץ' שב לספסל עם שתי נקודות, כדור חוזר אחד ב-4 דקות ו-40 ששיחק. נהריה מראה איזשהו לחץ עכשיו על בלאט, והנה איבוד הכדור, משגב נותן את זה לאלן, משגב בפינה, לא מרים את השלשה, תחזיר, מרגיע. זיו, אלן רוצה, זיו אומר, רגע, תנו לי את אורנס, אני לוקח אותו. לא יכול לקחת אותו לסל. כן, יכול לזרוק לו על הפרצוף חלש. תתקדם בחייך. חלש. תתקדם. נסטרנקו עומד בפנים שם עם ג'ייקובן בראון, לא מקבל את הכדור. וג'וש אורנס, אין שום גארד שיכול לקחת לסל. ארוך וגדול. כדור נתקע אצל יפתח זיו. אטלט וחכם ורוצה לשמור, ומה עוד אתה לא רואה? והנה הלחץ נשבר עכשיו עם בלאט. אנחנו כבר בתוך שתי הדקות האחרונות. פלדין. מול נסטרנקו עכשיו מרגיש בנוח לקחת עליו את התנופה וללכת בעיקר ימינה כמו שהוא אוהב. הנה התנועה, איזו חסימה שם של הנרי, אבל בראון משתלט. סוף שעון, בראון, אין לו, אורנס
יכול לתקן. והיה מתפרצת עכשיו של הלבנים. צריכים לעשות עכשיו הרבה דברים מהר ובמדויק. שלשה של הנרי תתקבל בברכה. כדור טוב שנפתח זיו. אבל הנרי היום מחוץ לקשת. חלש. בשאר הפרמטרים על הכיפק, אבל לשלוש אתם רואים 17%. ואם היה מדייק פה פעמיים עכשיו, מחוץ לקשת, זה היה סיפור שונה לגמרי. ג'וש אוונס בחוץ, אליהו מאבד. אז ירושלים לא עושה נקודות, אבל גם נהריה לא. ועוד דקה ירדה מהשעון, ונשארנו ל-12 הפרש הזה, שהיה 2.5 על השעון. הנרי מול בראון. כדור הזה מגיע, אופה, אליך. העיף לנו פה את המוניטור. עוד הדקסי. השבית לנו את המוניטור. טיים אאוט, נהריה. אוקיי, עובד, העסק עובד, יפה. לא נגלה למפיקה הראשית שלנו ש... היה פה איזשהו בכדל. אבל הכל טוב, אנחנו קוראים לכם לבחור שחקן מצטיין. הפעם האחרונה אולי הערב, ולא פרטים, בסוף יש שובר למגוון השעות מטה. סדרת המוגזמים של בלק, עם תוספות שלא נגמרות. בלק, אל תתאפק. אפליקציית ילו, מתדליקים בקלות וצוברים כסף. יותר נוח, יותר משתלם. הורידו עכשיו. ממשיכים בשגרת האימונים. סטילר של אלטמן, הדור הבא בהפחתת כאבי שרירים ומפרקים. להלחיץ עוד יותר את הפועל ירושלים ורוני נהריה, אבל בדיקות כאלה לא יקפו אותה לשום מקום. גיל, הבסיס של הגנה של הפועל ירושלים זה היכולת של תומאס, שאיננו הערב, לשמור כל כך בחילוף, ושל ג'וש אורן. הקרוס מאצ'אפ הזה, שהם יכולים לשמור את כולם, זה המפתח של ההגנה. דברים שלא יכולים ללכת עם אמרה ועם אלק צ'ופוביץ'. והנה קיבלנו הלכה למעשה, אחד הגארדים הישראלים היותר אתלטים, שרק בשבוע שעבר ראינו אותו בחולון, עושה הטעיה ולוקח אנשים ודופק עליהם דנק על הפרצוף. פתאום את ג'וש אורנס לא מצליח לקחת אותו בכלל, זה מקרה קל בשביל ג'וש אורנס. כן, גם יפתח זיו יודע את זה, אני בטוח שהוא שמע על זה עכשיו קצת גם בפסק הזמן. דקה בדיוק, תראה. איפה, stay inbound. אוקיי, 60 שניות לסיום, אנחנו עם 188 לירושלים, כדור נהריה, איזה הנרי, עבירה מהירה ששווה שתי זריקות להנרי. כי ירושלים אובר דה לימיט וג'קובן בראון. חרבש את כל מה שדובר ומתוכנן. אתה גם נותן נקודות קלות וגם שנייה וחצי לא ירדו מהשעון. ירושלים באים בטענות על השריקה הזו, שבטענתם הייתה חפוזה מדי, מהירה מדי. מסתרון מסביר, פאול היה גם היה. הולך נמוך אלפסי, מוציא את נסטרנקו, מכניס את ברבר. כי כשצריכים דברים מהר, אז צריכים את ברבר. יחד עם זיג, יחד עם מסגב. הנרי, אתה מבין? המצטיין בשורות הקבוצה שלו, אבל במאני טיים הוא לא מגיע, לא מספק את הסחורה, לא מחוץ לקשת, עכשיו גם לא מקו העונשין. ה-11 הפרש הכי קרוב שנהריה הייתה לירושלים, בערך מאמצע הרבע השני. לחץ, בראון שובר אותו יפה עם אליהו, עובר את החצי, הנה אורנס. בלאט. נהריה יש להם עוד 15 עבירות לתת. אז הנה, 99. עכשיו זה לרעתם טוב. בראון יוציא את ה... הכניס את הכדור הזה לבלט. לא יזרוק, כן יסחוט עבירה. זהו, יותר כבר אין לתת לנהריה. ורוצה עוד את קטש, קלעיון שם טוב יותר מליאור אליהו, מוביל כדור יותר טוב. והוא ברטימור. עוד כך. כן? ארבעה נמוכים, פלדין בארבע. שניות אחרונות של משחק, כמו ירושלים קרובה לנצח. צריך לקרות פה משהו מוזר.
זה לא יקרה? 24? זו עבירה שנשלח את פלאזה כאן. 24. 50. 2. מה קרה? מה אתה רוצה? כן, הקהל הולך, האמת. שחק. כבר בסיום הרבע השלישי ראינו כמה חבר'ה שכבר אומרים, יאללה. הבנו לאן זה הולך. אני רואה את המשחק שלהם נגד אשדוד. וכל פעם שהם מוחאים כפיים לשופט מול הפנים, השחיקה, דופקים להם טכנית. לא, יש למחוא כפיים מהדיסרספקט. היה פה דיסרספקט. לא, יש למחוא כפיים מהדיסרספקט, ויש למחוא כף כנגד עצמך, שאתה... תן לי, תן לי, הכל בסדר, תאמין לי. תן לי. עומר אסטרון. מורר ומחנך. תחזיב, הולך חזק עד הסל. מוריד את ההפרש ל-10 בלבד. איפה זה היה כל המחצית השנייה שפלדין הולך אל הקו, ואין ברירה לנעריה אלא לקוות שיהיו החטאות באדום קו העושים. 18 מ-26 ל-79 אחוזים להפועל ירושלים. אמרנו שבתחום הזה נעריה תהיה טובה יותר, וזה נכון. 74 מול 69 אחוז. חמש עבירות בחיית רותם. סאב, פיף, פיף. חמש עבירות, תפתח זיו, מפנה את הפרקט לרום גפן. סליחה, למייק הנרי. 27 נקודות. נשאר ריבאונדים, אבל אחת משש מחוץ לקשת. האחוז שלו היה טיפה יותר טוב מהטווח הזה, אולי העסק הזה היה נראה אחרת, אבל... זה היסטוריה, 12 הפרש ירושלים. שניות אחרונות של משחק, עוד 30 כאלה, אלן מול אורן, לא יזרוק את השלשה, משגב יעשה את החדירה ואת הנקודות. ראית את ההבדל, משגב לא הצליח על ג'וש. עכשיו צריך עבירה מהירה, על מישהו, על אף אחד. המשחק הזה היסטוריה, כבר לא יזרקו, לא ילכו פה, לא יעשו פה שום דבר, זה מסתיים עם 103, הפועל ירושלים. 93 עירוני נעריה, הפועל ירושלים עם הפנים למשחק הגומלין של רבע גמר ליגת האלופות של פיבה מול טנריפה ביום רביעי. עירוני נעריה עם הראש לאילת לקראת המשחק הבא שלה במסגרת המחזור ה-25 לליגת ווינרסל.